התגעגעתם אליה, עכשיו היא יותר שיכורה. קבלו לבמה את גלינה בורדברה. יומים בוקר זה ברור, החמה מאירה, אני נכנסת לשיעור, המורה לזמרה, ומבקשת אם אפשר לפתוח שני דפי נייר ולרשום מה? דורמי דורמי רמיפה זרק עליי פוגיר? לא יודעים, לא יודעים. קלמנטינות על הקיר? לא יודעים, לא יודעים. מישהו רוצה לשיר? כן. מפנה ראשי אל תלמידה, שרים הם רק מה שכל כך אהוב עליי. אספת יום כנרת, הבאתי זמר קלימי, זאת שירה, זאת שירה, אותו חיבר הגידומי המורה לזמרה. רק תשאירו צליל אחר, אפתח ראשכם עם הפסנתר. ובכן, מה? סול מילה, עוד מילה, תו אל תם, תו אל תם, מי מסר למי נכתב? מה בכתב הזה חרוב? לא יודעים, לא יודעים. מה זה? דן אוהב את רות? לא יודעים, לא יודעים. שירו נערך בפשטות. אמנם זה קצת נראה מצחיק, לחצי יש בלתי מספיק. ובכן, מה? מי זה פח? כליל של פח. רמשור. כל חמור. מי חושב עצמו גיבור? תנו לי שיר עברי מתוק. לא יודעים, לא יודעים. שיר עברי שאין בו צחוק. לא יודעים, לא יודעים. לחן לירי והמור. קרוק קרוק קרוק, סמך נורוק, זהו קצב, זאת שירה. סמך קרוק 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 קרוק, זה רעיון המור. כשאני מפנה ראשי אל תלמידה, שרים הם רק מה שכל כך אהוב עליי.